ילדים יקרים, אתם יודעים מה? עושים שבזמן עושים שיש אזעקה, אני אלמד אתכם. עכשיו יש אזעקה, מה עושים? נכנסים לממ"ד. יופי. אז נכנסים לממ"ד בזמן שיש אזעקה. אם אין לכם ממ"ד, אתם יכולים ללכת לחדר מדרגות או למקלט. כתוב, לא יושבים ממול החלון. אם אתם נשארים בחוץ ולא בבית, נשכבים על הקוקור ומגנים באמצעות הידיים. תנשקו בלקימה, עם ישראל איתכם.